מודל של פתרון לתופעה מאוד קשה ומדאיגה של אלימות כלפי צוותים רפואיים. זה לא רק בהצהרת השוטר, זה גם בשינוי המדיניות, וגם בהקשרים של מדיניות הגשת כתבי אישום נגד אותם פורעים, נגד אותם אנשים האלימים. באמת יום מאוד משמח ומרגש. אופיר כבר הפך להיות בהחלט חלק מהצוות שלנו. הרגשה של ביטחון, הרגשה של שיש מישהו שגם דואג גם לנו וגם למשפחתנו. ולכן אנחנו נהיה לכולנו על פסח כשר ושמח. אנחנו נביא מצווה לישראל. הופה!